מה אתם חושבים על אלוהים? אתם בטוחים שהוא קיים? מתפללים בוקר, צהריים, ערב. ובכלל לא עושים פסלים. אלוהים, 1 אלוהים, 2 אלוהים, 3 אלף אלוהים! מי אמר שאין חייזרים? אל תרצח, אל תינף, אל תחמוד, אל תגנוב. זה מה שאלוהים אומר. אז האל אומר אל תכתוב. האם תקיים? אלוהים, 1 אלוהים, 2 אלוהים, 3 אלף אלוהים! מי אמר שאין חייזרים? יצאנו ממצרים, וחצת הים לשניים, אכלנו קצת אוזניים, ואתם מאמינים, אתם מאמינים, אין לו שם, אך בכל זאת קוראים לו השם. האם זה אפשרי? אלוהים, 1 אלוהים, 2 אלוהים, 3 אלף אלוהים! אמר שאין חייזרים. הם באים, הם קרבים, הם כל כך קרובים, הם באים, הנה הם באים, הם באים, הם כל כך קרובים, הם באים. חייזרים! חייזרים! הנה הם פולשים! מטסים מחוצנים! חייזרים! אלף אלוהים! ג'יזוס קרייסט!